שמונה, התגייסתי. ילד. כן, צעיר צ'ק, לא היה, היום כבר לא. היום זה כבר עוד עכשיו. אבל... בכל רעבי. התחלנו, הייתי מדריך בקקש אצל אורי אור, כשעשית את ההסבה. בלילה, ב-302. תשמע, אני מציע, חיים, תשב פה, אז הוא לא ידבר אליך, ידבר לכולם. בשמחה רבה. כן, אבי. שם עשיתם הסבה, ל-M60A3, שקקש קיבל את הטנקים האלה, ואתם באתם עם הגדוד לעשות את ההסבה. בלילות בילינו ביחד. כן. בגדול, אחרי שסיימתי את קקש, קראתי לתעלה, והייתי מנפה את פונסטנט במרפסת, ואחת מהשאלות ששאלת, אז כבר אז הבנתי שאם תפרוץ מלחמה, אז תהיה לנו בעיה, כי התרגולות היו לרוץ למוצבים, מחלקות, 3-4 טנקים. אני התחלתי לשאול שאלות, אמרו לי לא, הם בורחים, הם נמצאים בורחים, יבואו כמה מצרים, יברחו. שאלתי אז, ומה אם זה יהיה גדוד? אמרו גם יברחו. אני אמרתי שלא בטוח. 4 טנקים מול חצי האי אל בלח או מול אסמאעיליה, לא בטוח. ערערתי, היו אז ח"כים, כמו דוד תמרי, אברהם רותם הגיע לשם. בסופו של דבר התחלתי באוקטובר 72, וכאיש מילואים חזרתי לחטיבה 14 בשביעי בצהריים בטסה, הטיסו אותנו קציני מילואים. והביאו אותנו לחטיבה 14 בצהריים, שבגדוד 184 נשארו שני טנקים. אתם, אריק הגיע לטסה בסביבות 4 אחרי הצהריים, אנחנו גם היינו ליד הבונקר. באותו לילה ארגנו טנקים מהטנקים שלמעשה ננטשו, נעזבו שם סביב טסה, בגדוד 79 ו-460. והקמנו את 184 מחדש, התחלנו את המלחמה בערך באותו... עם אלמוג. קודם שאול שלו. שאול שלו עוד היה עד התשיעי לחודש, עד התקפה הטלוויזיה, ואז הוא נהרג, ואז אלמוג הגיע, ואז יש לנו את הסיפור המשותף של חטיבה 14 של 184, שתוקפת תחת את הלקסיקון, קלטור לקסיקון, ו... כובשת את החווה הסינית, ו-184, תוך 5 דקות מ-25 טנקים נשארנו 9. יש דבר אחד שאני לא... זאת אומרת, אתה דיברת על ה-16 בחודש, אנחנו כבשנו בין ה-15 ל-16 את החווה הסינית, ישבנו, התמקמנו בפנים, כל לילה, אתה מכיר את זה, נהרגו 122 חיילים בחטיבה 14. ולמעשה אתם עברתם על ציר עכביש, עד כמה שאני יודע, לא על טרטור. הסיבה שעצרו את הצליחה למעשה, כי הייתה טענה שטרטור לא נפתח, ובלי טרטור אי אפשר להמשיך את הצליחה. טענה שעד היום אני לא מבין. טענה לא נכונה. אני מסכים. ואז הביאו את 890 שנהרגו לפי דעתנו לשער, והוא עשה על זה... מחקר שלם, אבל דעתי, ואני אמרתי את זה גם אז, שמסיבות אחרות אולי הביאו אותם, כי לא היה צורך, כי הכביש היה פתוח. אני אגיד לך שהוא עבר על הכביש. וטרטור, כן פתוח, לא פתוח, לא היה ברור. עד היום אני חושב שאמנון טוען שטרטור גם היה פתוח, אבל לא היה צריך להיות טרטור. היו חולים על הכביש, וכולם באו על הכביש, והכביש לא היה בטווח אש. אש היה בכל אזור, אבל לא היה מאוים ישירות על ידי החטיבה הממוקדת שישבה שם על בסיס טרטור. וזה נושא שאני עד היום, אני חושב שאנחנו עוד לא מבינים אותו, גם מההיבט של 14 וגם מההיבט של 890 שהגיע לשם ואיבד את טובי לוחמיו שם על התקפה חסרת טעם. אז זה אולי... תעזור, אולי תעזור לנו. כן. קודם כל, הכל כתוב בספר כבר, הכל
ניתחנו. אבל שושי חיים... קודם כל אני לא חושב... חיים, בוא תקשיב את החיים, ואחר כך אתה מלך. כן, אתה יכול לנו מרוכז. אתה יושב? תרשום. עוד דבר אחד, אולי הכרת את אבא, אני לא יודע, ישראל ליאור. בטח, מתי? גולני גם. הוא היה סמחת, לא? אני כמו שאתה לא לחמתי בשום מקום, כך יצא, אבל... יש לך מזל גדול. בסדר, אוקיי. אבל כשהתחלנו לכתוב את הספר, היה לי כבוד גדול לראיין את שלושה המגזים שלך, כך יצא. ומה שלא יצא לי, לא הצלחתי, לא הספקתי לקרוא את הספר שלך. העפתי מבט במקום אחד, שמאוד מעניין אותי, ואני רוצה לשאול אותך על זה. הסיפור הוא או מעמד של מה שאתה מספר, ב-12 בחודש, של הדיון אם לצלוח או לתקוף את הארמיה השלישית. זוכר את זה, כן? הסיפור הזה, אני קראתי רק את המקום הזה, ככה, זה מה שהספקתי, סליחה. והשאלה היא, פחות או יותר, מה היה המודיעין שלכם? על החלק המערבי של התעלה, על הארמיה השלישית, כי אתה מזכיר שם את המאה טנקים, ומצד אחד, החשבון הפשוט היה אמור להגיע ל-400 טנקים, אבל במודיעין של מטכ"ל, אפשר להגיד ככה, פחות או יותר, שמשום מה הייתה סברה של חטיבות החי"ר, סליחה, לאוגדות החי"ר, שיש שם שתי אוגדות, היו חטיבות טנקים שהיו T-34 רוסים. ואז כאילו לא ספרות אותם, ואז הגענו לפחות ל-200, מינוס מה שנפגעים. איפה, בערבייה של 43? כן. מה ידעתם על זה? ושאלה אחרת, האם הייתה בכלל, עלתה האפשרות לתקוף לא את ההצליחה ולא את השלישית, אלא את הארמיה השנייה. מצפונה. כן. זאת אומרת, לשבור את המקום של המסורי ולחפל אותה, לרמוס אותה, לא משנה איך המילים. בקיצור, לטפל בארמיה השנייה, כי בספר יש אפשרות של הצליחה או שלישית. מעניין אותי את כל האופציות, אם אתה יכול להתייחס, זאת אומרת, אני חוזר וממקם את השאלות. את המודיעין שהיה על הגדה המערבית, מודיעין שהיה השלישית, ואם היה דיון על האופציה של הארמיה השנייה. ותודה רבה אם תענה. אני אמשיך בנקודה שאתה התחלת לקחי מלחמה. ואמשיך מהנקודה שמיכאל העלה. אחד הליקויים הגדולים ביותר שלנו, אני לא יודע אם עד עכשיו, אבל ברור שבמלחמת יום כיפורים ועד מלחמת יום כיפורים הוא מודיעין קרבי לקוי. מה שידענו על האויב בזמן אמיתי היה גרוע, והכלים שהיו בידי המפקדים, למשל גדודי הסיור, מארבעת גדודי הסיור שרובם היו עדיין בשלבי הקמה, שניים פורקו, מרכיב הטנקים נלקח מהם, ושניים השתתפו פחות או יותר בלחימה עד שאחד מהם נעלם. מה שבסוף מארבעה גדודי סיור נשאר גדוד סיור אחד בלבד. זה הגדוד של צביקה דהב, שלחם בדרום הגולן, ועליו נדבר בסדנה הבאה. זה לא נקודה אחת. זה נובע בין השאר מרצח החי"ר של החטיבות. אין חי"ר,
והיום דרך אגב, לפי השמועות זה תוקם, צייאצו. אנחנו לא יכולים להשיג מודיעין. לא, בעצם העובדה שהמלחמה פרצה, למרות שהתצפיות דיווחו על כך וכך וכך וכך, ובוטה על ידי אמן, אמן אני מתכוון, המטה, בתל אביב, זו שערוריה. כי אם הקטק של החרמון מודיע שמורידים כיסויים מהתותחים ואומרים לו תפסיק לעשות פאניקה, משהו לא בסדר בצבא, או משהו לא בסדר במערך המודיעין, סליחה אילן, כן? אנחנו כבר 44 שנים אחרי, התקדמנו. אני מקווה, אני מקווה. מה? אני מקווה. כן, אבל לא משנה, אני מדבר על מה שהיה לפני 44. אני מדבר על מה שהיה לפני, וזה סימן קריאה גדול שצריך לזכור אותו. היו שראו, היו שדיווחו, ודיווחיהם בוטלו בהינף יד. ולא היה שום כלי למפקדים לסתור את ההחלטות של המטה בתל אביב. דבר שני, אתה העלית את הנושא התוכנית. גמרתי לקרוא עכשיו ספר על הנחיתה האמריקאית בחוף אומה במלחמת העולם השנייה. והמפקד האוגדה אומר, תוכנית זה דבר נהדר, יש לנו יופי של תוכנית שהיא לא תהיה שווה גרוש אחרי תחילת הקרבות. ומה הוא עושה? הוא מאמן כל מפקד ליטול עצמאות. יש תמונה כללית, הייתי אומר אפילו בנוסח הגרמני, שיש תמונה כללית של המשימה, ואתה יודע מה אתה צריך לעשות במסגרת המשימה. דברים השתבשו, תאלתר. וההיסטוריון שכתב את הספר, נקמנוס, על אומה, על הדיוויזיית החי"ר אחת האמריקאית באומה, כותב שהניצחון היה רק בזכות זה שמפקדים מרמת מנקף וסמל ומעלה ברמות הנמוכות מילאו את תפקידם למרות שהכל השתבש. הבטיחו סיוע, לא היה סיוע. הבטיחו א', ב', ג', ד', שום דבר לא היה בפועל. כלומר, כשמאמנים יחידה לקרב, לדעתי, הלקח לא רק ממלחמות הגויים, אלא גם ממלחמותינו, הוא שהכל השתבש, ואתה צריך לאלתר ולפתור בעיות, ואתה צריך לזכור את התמונה הכללית, ולפעול במסגרתה עם מפקד ובלי מפקד, ועם אספקה, בלי אספקה, הכל מונח על הכתפיים שלך, אפילו אם אתה סמל. ומקמנוס בספר על אומה מביא דוגמאות שבה מדהימות על ממ"מים ועל סמלים שעשו עבודה כאילו שכל עתיד ארצות הברית מונח על כתפיהם. וזה מה שלדעתו גרם לניצחון באומה. ודבר אחרון, דבר אחרון הוא אישי. אתה עברת מגולני לשרמנים, נשם לצנטוריונים, לפטונים, בעצם עברת את כל המערכת, נניח בשריון, עשית את כל ה... חוץ מאשר... נו, איך קראו לסן כזה המצחיק? MX-13, אני חושב שעשית את כל הטנקים. זה משפיע? את המרכבה כבר עסקתי בייצור שלו. זה משפיע על התפיסה שלך של השריונאית? הטנק משפיע עליו? על התפיסה? או לא? אני מבין שכן. טוב. שאלה קצרה. יעקב. יעקב שנקמן. כן. שאלה קצרה.
קראתי את הספר יאנוש בן גל זיכרונו לברכה. הרבה מהספר עוסק באינטריגות ובסנאות בין קצינים בין מפקדים. מה לדעתך גורם לזה, שזה כל כך עזה השנאה הזאת, ואיך זה משפיע לרעה? איפה מצאת את זה? בספר של יאנוש? כן, הרבה נגד גורודיש ונגד... לא רק מלחמת... כולם שנאו את גורודיש. לא, לא רק הוא. לא שנאו, אני אהבתי אותו דוגמה. כן. במלחמת יום הכיפורים זה ברור, כל המלחמה הזאת שהייתה שם היום, אבל גם לפני זה... יש מלחמה בלי זה? יש מלחמה בלי זה? זהו, אני שואל, מה גורם לזה לפי דעתך, ואיך זה משפיע? הטבע האנושי. קוראים לי אריאל קופליק, אני מקריית גת, אני שירתי בחיל האוויר. לא נורא. שלום. 12 שנים. השאלה הראשונה, באחד הסרטים רואים שם על המלחמה, שמדברים על האמצעים שהיו עם הדלק, עם האש, להדליק אש על התעלה, במידה ותהיה צליחה מצרית. האם זה נכון? האם אתם בצבא ידעתם משהו על זה? שאלה שנייה, כנראה בגלל תפקודו הטוב של מפקד פיקוד דרום, מונה לו מחליף, בר-לב. חיים בר-לב היה שר בממשלת ישראל. מדוע מונה חיים בר-לב, מפקד החזית, ולא יצחק רבין, שהיה למעשה מובטל, כן, הוא חזר מארצות הברית. ככה, לעניין המודיעין, אני הייתי, גם התחלתי 3 שנים בחיל האוויר, ופעלתי עבור המוסד, והייתי אחר כך בפלסיו של חטיבת שריון. עכשיו, מפקדי היה איש, אני חושב שם היחידה, בכל אופן הם היו, כל לילה הם היו חוצים, עוברים דרך המצרים, כמה חיילים, ונזכרתי עכשיו, שקט, והוא היה עובר את ה... מגיע עד קו המים וחוזר עם מודיעין. כמובן זה מודיעין שאתה רואה בעיניים, לא מי יודע מה מדויק, לא כל כך שאתה יכול לומר איפה זה מדויק, אבל בכל זאת היה מודיעין, ככה אני יודע, השאלה אם זה הגיע אליכם, אם ידעתם משהו על הנושא הזה. זה בעניין המודיעין שהתווסף. לגבי אנחנו ניתחנו פה את כל העניין של למה אמן, או בחלק העליון של אמן, סיכל את כל הכוונות להניח שיש מלחמה, ולפחות חלק מאיתנו הגענו לעניין הקנוניה, וזה ההסבר היחידי שלי, ואין לי מה לעשות, זה גם בצפון רואים את זה, גם בדרום רואים את זה, שהמוסד הביא את כל המידע על המלחמה למעשה, ואף אחד לא התייחס לזה. עכשיו לעניין החציית מכשולי מים, שזה מאוד מיוחד למה שאתה סיפרת, שזה דבר נדיר מאוד בצהל, ויצא לך לעשות את זה. ומה שאני רוצה לדעת, באופן כללי, אם הזכיר לנו כאן אביתר את העניין של אומה, אז אומה, לפי המחקר החדיש ביותר, והדבר הכי מדהים שראיתי, זה את הצלום אוויר ששוחרר נדמה לי רק לפני 10 שנים. ורואים בתצלום הזה בערך 3,000 גוויות. צפות על קו המים. זאת אומרת שאומה אז היה כישלון מאוד גדול, ובעצם ממה שיודעים היום זה שהצבא הבריטי והצבא הקנדי הם אלה שהצליחו לעבור, והם הגיעו ופתחו את הדרך לצבא האמריקאי. אז עם כל הסיפורים ששם כל סמל נהיה מפקד וזה, בתכלס כמעט כולם שם נקצרו. ופה הייתה לנו חציית מכשול מים שהיא, הייתי אומר, אחת מהמוצלחות בהיסטוריה המודרנית. זאת אומרת, פה מדובר בחצייה מאוד מודרנית, לא בשחייה, מדובר בחצייה שמובילים בטנקים וכל זה. אז כמה בסך הכל, כמה הרוגים היה בכל הסיפור הזה באופן יחסי, כאילו לשים את זה? הוא אמר לך, 500. 500. זאת אומרת, 500 זה כולל את הקרבות על עכביש, טרטור וכו', משהו כזה. כן, אז אני חושב שבקנה מידה היסטורי זה שיפור גדול. כן. טוב, תשמע, חיים. אני רוצה להפיק לקחים מההרצאה שלך. ותגיד לי אם אני צודק, ואם אני צודק, אז מדוע? דבר ראשון, מה שהסתבר מההרצאה שלך, שהפיקוד הבכיר בצה"ל לא שווה שום דבר. אני לא אומר שהוא לא שווה, אני רק אומר שזה מה שאפשר היה להסיק מההרצאה שלך. גם ברמה, נקרא לזה, של הכנות למלחמה, מודיעין, כמו שבעצמך אמרת, זה לא רק אלי זעירה. זה הרמטכ"ל, זה שר הביטחון שבעצמו היה איש צבא, זה המטה הכללי, כולם אפשר להגיד שותפים לעסק הזה, וגם ההכנות, כל מיני
כמו למשל אלברט, אתה אמרת שאתה מתפלא, אין מה לשאול אותו, בסדר, אין מה לשאול, אבל אפשר לבקר את התפקוד של האוגדה שלו, ואת התפקוד שלו כאוגדנר. זאת אומרת, ואז השאלה היא זאת, בתור אלוף, האם ההכשרה של המפקדים הבכירים בצה"ל היא הכשרה ראויה, ואם הידע שיש להם הוא ידע מתאים. ואני אומר את זה לא כמו שלפעמים אומרים השמצה שאתה משמיץ. לא, זה מה שהסתבר מההרצאה שלך, שבמקרה זה אני גם מסכים, אבל, וגם כותב על זה הרבה, אבל בסך הכל נראה, כשאני אומר המפקדים הבכירים, זה לא שכולם, אבל פחות או יותר העסק עבד, ואז כמו שיש הפתגם הידוע, שהלוחמים הוציאו את הרמונים מהאש. אני אומר הלוחמים, אני מוכן ללכת עד מפקדי חטיבות, בסדר, או מפקדי גדודים, אבל בכוון הדרג הטקטי או הדרג הקרבי, זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, שכבר שאלתי אותך באמצע, אז אני חוזר עוד פעם, האם באמת תוחקרה מלחמת יום הכיפורים? האם היא תוחקרה ברמה הצבאית? כשאני אומר תחקור, זאת אומרת לדעת באמת באמת מה היה, למה הדברים שהיו כפי שהיו. מוכר להגיד לך שלפי ההרצאה שלך, הרושם שלי היה, אני כבר גם ציפיתי לזה, אבל אתה יודע, אם אתה שומע את מה שאתה מצפה, אבל לפי ההרצאה שלך עשה לי רושם שלא תוחקר, למשל בין היתר, אמרת כמה פעמים, זה אני לא יודע, זה אני לא יודע. בעצם, אם היה תחקור לעומק, צריך היה לתת תשובות לאותם דברים שאתה אומר, שעד היום אתה לא מבין. נשאלת השאלה, אם אלוף בצה"ל, חבר המטה הכללי, עד היום לא מבין, צריך להניח שגם אחרים לא מבינים. אוקיי, אז תחקרו או לא תחקרו. ואם לא מתחקרים, לא מפיקים לקחים, אז נשאלת שאלה, הפיקו לקחים או לא הפיקו לקחים. עכשיו, אני יכול לומר לך וגם לאחרים, ויצא לי ככה שאמרתי את זה גם במסגרת כל קציני חצרים על הבמה, על ידי ישב רפול, אז תאר לעצמך שזה מחייב, רפול ואני, מול כל הקצינים בחצרים, ואני טענתי שמה שהלקח של מלחמת לבנון הראשונה, שרפול היה רמטכ"ל, ורפול, אם אפשר לומר, היה מפקד שלי כשגויסתי, ואחר כך עשה אותי להיסטוריון של הצנחנים, אז יש לי איתו קשר אישי, היה לי איתו קשר אישי, ובמובן מסוים גם עכשיו. אני טענתי שמה שראו במלחמת לבנון הראשונה, שלא הפיקו את מלחמת יום הכיפורים. כמובן שרפול קיבל את זה מאוד לא טוב, אבל תפקד לא טוב, מה זה חשוב? לא טוב, כן טוב, מה אני עושה חשבונות? אבל כשאתה בודק את מלחמת לבנון הראשונה, אתה בודק, אחרים בודקים, מי שבודק, רואה שחלק מהליקויים של מלחמת יום הכיפורים, אני חושב שאפילו מלחמות לפני זה, כמו אביתר למשל הזכיר קודם את המודיעין הקרבי. היה מודיעין קרבי ביום הכיפורים? בלבנון הראשונה? קח את קרב סולטן יעקב, לא עליהם מושג מהחיים שלהם. אפשר להגיד שאהוד ברק הכניס את הגדוד של, מה שמו? עירה הכניס אותו כמעט באופן פלילי, אם אפשר לומר, אומנם זה לא פלילי, אבל לפעמים כן, באופן פלילי הכניס אותו למלכודת. אז היה או לא היה, ידוע, היה, ואם היה מודיעין, למשל בין היתר ידוע לי, הרי כולם מדברים על 8200, אני לא זוכר, אז היה 8200 או זה עוד היה לפני 8200? 843. היה 843 לפי... היה 8200, נקודה. אז היה 8200, במלחמת לבנון הראשונה, לפי מיטב ידיעתי, וכשאני אומר ידיעתי זה תחקירים יסודיים, כמו שחלק מכם יודעים, ל-8200 היה מידע על כל טנק שיש בסולטן יעקב, ומי המפקדים, והם הקשיבו לכל, ולמרות זאת נכנסו לשם, זאת אומרת, זה מלמד ש... אין כזה דבר מה שאתה אומר. אין כזה דבר. אילן סער... אין כזה דבר, אילן... אני מצטער מאוד. אתה יכול להבין מה עושה 8200. אילן, תיזהר, אני אביא את חמישה לפה. תיזהר, אני אביא את חמישה. אתה יכול להבין מי שאתה רוצה. כן, באמת, אתה אומר שהיא יצאת אותו, שלא היה שם בכלל. אילן, תשמע, אילן. שלא היה בכלל בכלל. אילן, יצא לי כמה פעמים, אילן, תקשיב טוב ואל תתערב. יצא לי כמה פעמים לתת הרצאות או לתת שיחות כשהיו באולם אנשי סיירת מטכ"ל. ואני באתי ודיברתי על פעולות של סיירת מטכ"ל.
ואני אמרתי, א', ב', ג', ד', אין כזה דבר. עכשיו, יש לי אליך הצעה מתודולוגית פילוסופית. לעולם אל תגיד אין כזה דבר. למה? כי אתה אין לך את הידע המוחלט. אין לך את הידע המוחלט. בוא נניח לרגע, לצורך הדיון, שאני לא רק ששוחחתי עם אנשי 8200 אותו זמן, אלא ראיתי גם את הדיווחים שלהם. בוא נניח, למה לא? אולי. לא רק ש... אז אילן, עזוב, עזוב, חבל לזמן. אתה אומר שאין, אני אומר שיש. בכל מקרה, ולא רק שאני אומר שיש, לא רק שאני אומר שיש, אלא זה הגיע אפילו לפיקוד צפון, אבל זה לא עבר לגייס. למה? טוב, אוקיי, אתה יכול להגיד אין כזה דבר. בדרך כלל, אלה שהם האחראים נקרא לזה לכישלונות, או לי לקחים, טוענים אין כזה דבר, ולפעמים זה גם מדביק אחרים, ואז זה מדביק את החונטה. יש כזה דבר. יש כזה דבר, ואני יכול להביא לך, אתה יודע מה, אילן? אתה רוצה לראות, אם אתה רוצה לראות את המונדיאל, אל תשאל שאלות ואל תעיר אין כזה דבר, כי אתה מקבל תשובות. לא, אני מוכן לבטל על המונדיאל, רק לא לשמוע, רק לא לשמוע דברים כאלה שהם לא רציניים פשוט. עזוב. שהם לא רציניים. אילן, אל תיתן ציונים, כי גם אני אתחיל לתת ציונים. עזוב, עזוב עם ציונים, רציני, לא רציני. זה יותר רציני מה שאתה מעלה על הדעת. ואני אתן לך דוגמה. והיא מלחמת לבנון השנייה. לקראת מלחמת לבנון השנייה, 8200 איתר את כל הסימנים שהולכים לחטוף חיילים. עכשיו תגיד לי, אין כזה דבר. בסדר, אתה יכול להגיד כמה שאתה רוצה. אבל אני יכול להגיד לך שאם אנשים, נקרא לזה, יותר מעורבים ממך במלחמת לבנון השנייה, שבטח היית כבר משוחרר בלבנון השנייה, אז אוקיי, אז אולי אתה באמת מעורב בזה, אולי היית בדרום. אני לא מעורב, אני הייתי בדרום. אז היית בדרום, אז עכשיו תקשיב, אולי יש דברים שאתה לא יודע גם. לפני מלחמת לבנון השנייה, אנשי 8200 מצאו את כל המידע שלפיו אפשר היה לדעת, שמתכננים ועושים ומתכוונים לחטוף, לעשות את החטיפה. ובסופו של דבר המידע הגיע, אבל אתה יודע מה, גם ביום הכיפורים המידע הגיע, ואמרו, בסדר, המידע הגיע, ואנחנו כבר נסתדר. יצא לי במקרה, אתה יודע, לכל אחד מאיתנו יש את המקרים, יצא לי במקרה, הרי אותי זרקו מכל מקום, אבל הייתי צריך גם להיות שם כדי שיזרקו אותי, יצא לי שכמה שנים לימדתי במכללת צפת. ובמכללת צפת, הרי אנשי צבא צריכים לקבל תעודות אקדמיות בשביל שהמשכורת היא יותר גבוהה. אז כל מיני חבר'ה מחטיבה 300 ואחרים, בין היתר, גם למדו אצלי. עכשיו, לרבות סגן מפקד 300 במלחמה היה אצלי תלמיד אפילו. אני לא זוכר מה שמו, אבל הוא קרוב של רפול. אני ברגע זה לא זוכר את שמו. אבא שלו הוא איזה מין בן דוד של רפול. העיקר, יום אחד הוא בא ואומר, אתם יודעים מה? אני לוקח את כל הכיתה, ואנחנו עושים את הסיור שם בבירנית, במקום הזה שצופים ורואים וכו' וכו'. אני מניח שכולכם שמעתם שיש דברים כאלה, יושבות בחורות, מסתכלות, באנו לשם, ראינו, עשינו והכל. ואז באים ואומרים, אבל יש נקודות שהן נסתרות מעינינו, שאנחנו לא... ועכשיו, כל אחד יודע שיש נקודות כאלה, מה לעשות שגם החיזבאללה ידעו שיש נקודות כאלה, ושם החיזבאללה עשו מה שעשו. מתברר שאנחנו ידענו את זה, ולמרות מה שידענו היה מה שהיה. זאת אומרת, במילים אחרות, כל מה שרציתי להגיד הוא, העניין הזה שלא מאתרים ליקויים, לא מפיקים לקחים, והטעויות בכל התחומים חוזרות על עצמן, ואז בתור אדם שהיה במטה הכללי, האם אתה יכול לקבל את התופעה, שאני חושב שהיא גם נבעה ממה שהרצה איתה, וגם להסביר אותה? בבקשה, גנרל. אולי מבחינת, אולי נתחיל בסוף, לגבי הכשרה. אז קודם כל, אם נדבר על קרב הסליחה, צה"ל התכונן לו הרבה מאוד שנים, גם ברכישת ציוד,
גם באימונים בשטח, גם בהכנת התשתיות על התעלה וגם בתרגילים. ארבעה חודשים לפני שגורדיש מונה לאלוף פיקוד, הוא היה מפקד האוגדה מ-43. ובאחד הסיורים בשטח, שהכנו איזשהו תרגיל של די, היה תרגיל של די, למעשה תרגיל של די היה בדיוק מה שעשינו במלחמה עצמה. בחצר, אותה חצר, המוות שקראו לה, הכוחות שהיו, גם אז התפקיד שלי היה נושא הצליחה. תרגילו את גשר הגלילים גם שם, בשכר רועפה. עשו כבישים, זאת אומרת, הכל תוכנן והתאמנו, הוא היה כולל, הכינו פלוגת טנקים מחטיבה 7 שהתאמנה על גרירת... כן, על גרירת הזה, רק לקחו אותה למקום אחר. זאת אומרת, אז כל מה שקשור לחשיבה ולתכנון ולזה, היה בסדר גמור, כולל אימונים, כולל הכל, וזה בסדר. כלומר, בדברים האלה, שיש בלגן, מה ש... ולכן, אני אומר ככה, קודם כל, כשאתה מדבר על הכשרה כללית של מפקדים ברמות השונות, אז שאלה היא אם הכשרה היא מתבצעת עם מפקדים שיש לניסיון קרבי או לניסיון קרבי. ופה יש הבדל גדול, מפני שאתה בשום דרך, בשום המימון הכי טוב, אתה לא יכול להכשיר, להביא אותו למצב שהוא בסופו של דבר צריך לקבל החלטות כאשר קורים דברים לא מתוכננים, אבל אני חושב שסך הכל מערכת הכשרה של צה"ל היא מערכת טובה שבסופו של דבר מביאה גם למעלה, גם בזכות התהליך קידום אנשים. אתה מכל 10 חיילים יש מקף אחד, מכל 4 מקפים יש קצין אחד, מכל כזה, המינוי הזה הוא בסופו מביא שיש, מגיעים למעלה בכל זאת חבר'ה עם ניסיון הכי טוב שיש באותו שלב. עכשיו מה שקרה, אני לא בטוח שהניהול של הימים הראשונים של מלחמת יום כיפור הוא דוגמה טובה, סך הכל הצבא נכנס להלם, ככה אני מבין את זה, נכנס להלם, זאת אומרת המעבר הזה שפתאום זה בלט כמובן מעל כולם, אבל משה דיין לא יותר מאשר כולם, ושהוא בכלל שינה את ה... אף אחד לא... מי שהכיר את משה דיין מקודם לא האמין שזה אותו משה דיין. זאת אומרת, הצבא נכנס לאלה במידה מסוימת, שנמשך לפחות עד 9-10 לחודש. וגם בשתי הזירות. ואני חושב שבסופו של דבר, כשאתה אומר שהצבא, המפקדים לא יהיה בסדר ולא ידעו, אולי מלחמת יום הכיפורים הזאת, היא הוכחה שלצה"ל היו המפקדים הכי טובים שיכולים היו להיות בכלל. אחרי ההלם הגדול הזה, אחרי הימים הראשונים, שאחרי שבועיים היינו ליד דמשק, ב-100 קילומטר מקהיר, זה אין, זה לא מפקדים מטומטמים עושים את זה. אבל בסואץ בטח הרמון עשו לא בלתי מטומטמים. אז תשמע, אז אפשר למצוא כל דבר, אז לפרק אותך. זה לא הדבר שולי סואץ בחרמון, זה היה דברים מרכזיים. בוודאי שכן, אז קוראים הרבה תקלות בכל דבר, ו... הוא הקרב בסמוע אחרי מלחמת השתיים. רגע, לפני. בוא, אני לא יודע מה קשור לקרב בסמוע, אבל מה שאני אומר, לחפש, קודם כל... קודם כל, טעויות עושים בכל מקום, וזה חלק נובע גם לפעמים מחוסר מודיעין, מחוסר ניסיון,
וגם ביטחון מופרז, שזה קורה לכולם, ותאות יהיו. אני אומר, בסך הכל, אני חושב שמי שעשה להם נזק הכי גדול לתדמית של יום כיפור, זה ועדת אגרנט. ועדת אגרנט קיבלה משימה עד שמיני לחודש. גמרנו, וזה גמר את העניין. עכשיו, כולנו זוכרים את השבוע הראשון של מלחמת יום כיפור, וזה עוול שנעשה גם לצה"ל וגם למפקדים שהסופה שלהם, מה לדבר. אבל דדו, בסופו של דבר כרמטכ"ל, הוא אחרי אותו הלם, הוא ניהל את הצבא כמו שצריך. ולכן אני חושב שצריך תמיד לשקול בסופו של דבר את היחס האמיתי בין מה שלא היה בסדר ומה שכן היה בסדר. אני אומר, סך הכל זה היה ניצחון אדיר עם פשלה נוראית בהתחלה, אין מה לעשות. אני חושב ש... תראה, גם היום יש דברים שמדאיגים אותי. היום, כפי שאני רואה את זה, הצבא לא מתכונן למלחמה אמיתית בכלל. למה? הוא אומר שלא תהיה מלחמה. אולי הוא צודק. סוריה זה לא סוריה, ועיראק זה לא עיראק, אבל זה יכול להשתנות בתקופה לא... לכן, אני מודאג בעניין הזה. אבל מסתבר שאי אפשר לעשות את הכל ביחד. אתה לא יכול גם להתכונן לפעילות השוטפת הנוראית הזאת שיש לנו, וגם להחזיק שריון כמו שהיה. אז יכול להיות שזה בצדק, אולי יגידו לנו עוד 5 שנים, 6 שנים, יתחלף ההוא ויתחלף המצרי, ופתאום יתחיל מהומה, אז יכול להגיד, רגע אחד, איפה הייתם? אבל אני סך הכל, אני רוצה להגיד את האמת, אני סומך על הפיקוד הנוכחי בצה"ל, אני סומך על הרמטכ"ל, אני מכיר גם את האלופים השונים. זה שיהיה להם ניסיון במלחמה, זה מזל גדול. אבל אני מקווה שאפשר להשלים את החוסר הזה גם בלימוד העבר, וזה מה שאמרת, ללמוד נכון למה עשו מה שעשו, וללמוד את הלקחים, ולא עושים את זה. כמה דברים לגבי שאלות שענו פה, לגבי... למה לא לומדים לקחים? לא מתחקרים ממש באופן יסודי. תראה, אז תשמע, בשביל זה ישנו אחד כמוך שעושה עבודה שאחרים לא עושים. ויש את הספרים האלה שמוצאים כולם. אבל זה נכון, יש... תראה, גם אני חושב שגם במלחמת התשה לא בדקו כמו שצריך. וזה נכון, זה נכון שלא יודעים. השאלה היא גם... כשאתה עוסק במסה כזאת גדולה של דברים, שאלה להתרכז במה באמת חיוני שממנו צריך ללמוד לקחים, עושים את זה. לגבי, הייתה פה הערה שבזבזו סתם אנשים לגבי ציר טרטור. אני חושב שזה לא נכון. כיבוש ציר טרטור במלחמה של חטיבה 14 והצנחנים, זה היה חיוני קודם כל להשמיד אויב. חוץ מזה, גשר הגלילים בסופו של דבר נמצא שם. אני רוצה להזכיר שגם זה מה שעשו, זה היה פחות ממה שלפחות מפקד החזית והרמטכ"ל רצו להגדיל את זה 4 קילומטר. זאת אומרת, זה היה חיוני, זה לא לחינם נפלו אנשים שם. לגבי הסיפור של ארמיה 3, זה סיפור מעניין. ב-12 לחודש, בקבוצת פקודות, שעשה אריק שרון לנו לאוגדה, הוא בא עם רעיון, לא פה רואים את זה, למעשה עם רעיון לקחת את האוגדה, לעבור דרך ארמיה 3, לעשות מה שלעשות ולהגיע לאזור של סואץ בערך ולהיות מוכנים לסלוח שם. מאיפה זה בא לו, אלוהים יודע. ואז בקבוצת פקודות, קודם כל, גם אני וגם אמנון
אמרנו, תשמע, זו תוכנית לא טובה, אסור לעשות את זה. אני לא יודע מה רגע רגיל שיגידו לו את זה. הייתה אז תוכנית לצנוח במפרד סואץ, יכול להיות שזה קשור עם זה קצת. לא, הוא רצה, לא קשור לזה, פשוט אני לא יודע מאיפה בא לו, ואז בקבוצת פקודות אמרנו, גם אני וגם אמנון, אמרנו שטעות לעשות את זה, וזה לא נכון, אז אמר לנו, תשמע, אני הולך להציג את זה לברלב ולגורדיש, כיוון שאתם מתנגדים, תבואו איתי, תגידו לכם. מה עם טוביה? טוביה לא היה שם, לא יודע מי יביא איתך. ואז ב-12 בלילה טסנו לפיקוד שם, ואני פחדתי משהו בחיים שלי, זה מהטיסה הזאת בהליקופטר, בלילה לצנוע, לרדת שם על הדבלה. נכנסנו לפיקוד שם, מיירים את ברלב, ואז אריק מציג את התוכנית, ואז הוא שואל, ואריק אומר, תשמע, גם הבאתי גם חצים, גם ג'קי היה שם, הם מתנגדים לתוכנית, שיגידו דאטה. אז קודם כל, אחרי שהוא הציג, הוא שואל ברלב, הוא שואל, את אמנון מה נתו מעטי, הוא כל כך שמח שאני... מה שכותב אחר כך, בשמחה, איך? אחר כך גם ג'קי אמר כסגן שזו תוכנית לא טובה, אז הוא מציין את זה בדברים שהוא כתב בשביל מקום. זאת אומרת, אני לא מבין את הרעיון של אריק בעניין הזה, גם הרעיון הזה לעשות את זה, היה לו משהו בראש כנראה. אבל עובדה שהוא לקח אותנו להגיד שזה לא טוב. זה נראה שהוא ליברלי. כן, זה נכון, נכון. זה נכון. אז זו השאלה לגבי מודיעין. תראה, אנחנו ידענו שזה באוגדה מצרית, דיוויזיה מצרית, יש כוחות כאלה וכאלה, זה ידענו. אבל לדעת בדיוק מה ואיפה, לי היה קמן שעל זחלם, היא משקפת 120 ול-20, ואמרתי לו, מה שתורה תגיד לי. כל נושא המודיעין היה די בעייתי, גם מפות וגם תצלומי אוויר הגיעו אלינו רק אחרי המלחמה. בסופו של דבר, המודיעין שקיבלנו, מודיעין מאוד מאוד חשוב, זה מה שהזכרתי, ב-13 לחודש, שמחר, שב-14 תתחיל דיוויזיה לתקוף. זה הייתה הודעה מאוד מאוד חשובה, ואז למעשה דפקנו את הדיוויזיה הזאת, כי זה 200 טנקים, כמעט בלי נפגעים. אבל סך הכל המודיעין הטקטי היה מה שראינו בשטח. היה לך פלסר? מה? הייתה לך פלסר? עוד לא היה גנצר. תראה, קודם כל הפלסר לא מביא מודיעין. לא מביא מודיעין, גם לא הפעילו את הפלסר אף פעם כמו שצריך. לא לחינם. בששת הימים, הפלוגה של אורי הלכה כמעט, תקפו, במקום להסתכל תצפיות, משהו. זה לא אפילו נכון, וגם ביום כיפור, אותה פלוגת סיור של חטיבה 7, גם כן נדפקה שם, ושבסופו עדיין מלחמו. הטכניקה שיעמדו בפינות ויצפו ויראו, אז עושים את זה, אבל זה די מסובך, בסוף זה לא עבד. הייתה לגבי הדלקת התעלה, אז קודם כל היה פטנט כזה, אפילו הייתי בניסיון. היו רעיונות להזרים סולר לתעלה ולהדליק אותה, זה היה... תמיד יש לו חכמים כאלה שעושים כל מיני פטנטים, אז עשו ניסוי כזה, והמצרים היו בצד שני ומחאו כפיים, ובזה נגמרה הצגה, אבל זה היה לפני המלחמה. כניסוי, יכול להיות להחזיר אולי שיפחדו אחר כך, אבל זה לא יצא מזה כלום. לגבי מלחמת גנרלים, אז אני חושב שזה הגזמה. זה הגזמה, סך הכל יש ויכוחים, זה בלט יותר באמת בדרום, אריק, גורדיש, ברן וברלב. אבל עוד פעם, הגישה שאמרו שאריק לא מילא פקודות וסרב פקודות, הכל צ'יזבטי. זאת
אומרת, אחר כך הסיפורים, הסיפורים עשו מזה הרבה יותר ממה שזה באמת. אז למה זה קורה? יש גם, גם א', כל אחד מהחבורה הזאת, מהחבר'ה הזה טיפוסים כבר. זה לא, זה חבר'ה ש... אני הגדרתי פעם שהגנרלים של מלחמת יום כיפור, הם היו כבר גנרלים כמ"פים. מלחמת השיר, בפלמ"ח. מ"מ זה הגנרל. מ"פ, הם היו תמיד בתפקידים, בדרגות הכי גבוהות שהיו שם. פעם היה רק מ"מ, מ"פ, איזה ניסיון היה. אנחנו, כגנרלים, ממשיכים להיות כמו מ"פ. אבל הקרבות האלה אז, הם היו קשורים גם בוויכוחים הפוליטיים לפני זה, ואחר כך במינויים, וכל אחד בכל זאת מינה את מי שהוא הכיר, וזה טבעי. אבל להגיד שזה, לדעתי, אני לא ראיתי דוגמאות שזה פגע בסופו של דבר בביצוע המשימה. לא, דוגמה אחת הבאת, שעצרו אתכם ולא נתנו לכם שם לפעול מעבר לתעלה. כן, אבל זה לא בגלל מלחמה בין אנשים. זה קצת לדפוק את הרגל. לא, לא, זה, לא, אז אני אומר, מה שבר לב אמר, להפך, הוא אמר, משה דיין רצה בכלל להחזיר אותם כבר. זאת אומרת, הוא אמר כך, אני מצד אחד, משה דיין אומר, תחזירו, נכשלנו, ואריק אומר, להעביר כוחות נוספים, אמרתי, אחרי שיהיה גשר. זאת אומרת, הוא טעה, שניהם טעו כמובן. בר לב רצה להעביר את ברן, זה מה שהוא רצה. הוא רצה שברן יזכה בתהילה. זה שלב יותר מאוחר. זה כבר ב-17-18. כשהיה תהילה. זה ב-17-18, כן. עד השועץ הייתה תהילה. דרך אגב, את זה מעניין, איך בר לב, כשהוא מדבר לשועץ גם כן, אז הוא אומר, היו שם קשיים. קשיים. 90 הרוגים זה קשיים. שאלה טכנית לגבי העניין של החצייה. אם נשווה את זה, יש גישה אחת אצל גנרלים, שעד שלא יש גשר, אז לא עוברים לשלב הבא, זאת אומרת, זה בטוח, כן? ויש גישה שנייה שאפשר לראות, שזה כמו לוליינים בקרקס, שאתה רואה את ה... הם מתנדנדים ככה, וזורקים את הבחורה באוויר, וזה נראה נורא מפחיד את הקהל. זה בחורה. כן, את זו ש... הבחורה על הטרמפולינה, אבל בסוף, בצד השני, הוא מגיע לאוויר לאותו מקום ותופס אותה. זאת אומרת, עושים משהו בהנחה שזה יסתדר, לא בוודאות. אז מה יותר טוב לגנרל במצב כזה? הכי טוב. קודם כל להראות את האויב, אחר כך להביא את הקשרים, אחר כך לעשות את הכל, כמו שעושים בצורה נורמלית. לפי הסדר. כן, אבל פה לא היה לך סדר. אז מה עשינו? איזה מלחמה היה סדר? תשמע. תן לתם, בוא. עכשיו, לגבי... עוד דבר, לגבי... אז אמרתי, לגבי הכשרה, אני חושב שהכשרה נכונה. תמיד יהיו פשלות, תמיד יהיו ויכוחים וזה דרך אגב, זה לא רק כיוון שעסקתי גם בתעשייה וגם דברים אחרים, אז גם שם זה קורה אותו דבר, אתה חושב ככה וזה קורה ככה ואתה אומרים לך עשית טעות, הלכו 200 מיליון דולר 200, כן? עוד יותר מזה, זאת אומרת, הדברים האלה ובצבא, בסופו של דבר זה העסק הכי מסובך. אני חושב שסך הכל טוב שיש ביקורת, טוב שיש אנשים שמחפשים את הליקויים ומעלים את זה, שבסופו של דבר זה דרך לתקן. ואני חושב, אורי, שאתה בעניין הזה עושה רבות. גם אם אמרת ששולחים אותך גם במקום אחר. אבל זה חשוב, עובדה עם הנכס שישנו פה, הספרים שאתה מוציא. דיברת על הכשרה. אין מקום לשנות את הספר לקצינים של צה"ל לאקדמיה לקצינים, כמו בהורך. בכל זאת אתה שואל, למרות ש... תן לו. כן. זה מעניין. תשמע, במידה רבה, זה נעשה עכשיו. ברמה של מעבר לכך, של מפקדים בשדות הרעים. מעבר
עושים תואר שני, עושים בקורסים, פום עושה תואר, זאת אומרת, זה תהליך ש... קורס טייס, בדיוק, קורס טייס, זה מתבצע בסופו של דבר ברמה שאת הקצין כבר יש לו שירות יותר ארוך. אתה יודע שאתה מתחתן איתו לתקופה יותר ארוכה שכבר. תודה רבה. תודה. טוב חבר'ה, תשמעו, הסדנה הבאה תהיה על גדוד סיור 288 ברמת הגולן, בדרום רמת הגולן, שפיקד על זה צבי קדר. חוץ מזה, אם מותר לי להמליץ לכם, אני יכול עכשיו הרצאה שלמה, אז אני רק אגיד בקצרה. מחר אני הולך לפרסם תחקיר עומק על מבצע דני, שבמורשת צה"ל מבצע דני יש לו שם טוב. ומה שאני עושה, כמו שגם חיים אמר, מראה כמה פשלות וכמה בעיות וכמה ליקויים היו במבצע דני, אז אני ממליץ לכם לקרוא. איפה זה? במעריב? במעריב. כי אני עכשיו כותב מעריב. אבל יש נקודה...